אז אני רציתי להתחדש ברכב חדש לרגל התרחבות המשפחה, ואחרי תקופה שלא כל כך מצאתי את עצמי לבד, ניסיתי למצוא לבד, לא כל כך הצלחתי, הגעתי לערן בעקבות המלצות, ודיברתי גם עם כמה ככה יועצים, ובסוף דיברתי עם ערן והרגשתי שזה הבן אדם בשבילי. אז פניתי לערן, מילאתי שאלון קודם כל לפי הצרכים שלי, מה אני צריך, מה אני רוצה מהרכב שלי. ערן חזר עליי מספר גדול של דגמים אופציונליים, מתוכם אני בחרתי את הרכבים שאני הכי אוהב, שהכי התאימו לי. ואחרי מספר ימים כבר ערן התחיל ככה לחפש לי רכבים. אחרי שהוא פסל כמה רכבים, הוא הלך ובדק ופסל כמה רכבים אופציונליים שלא עמדו בדרישות שלו ובסטנדרטים שלו. הוא מצא לי את הרכב שלי, רכב מצוין, במצב מעולה, כמעט חדש. אני מאוד מרוצה ממנו, ואני ממליץ בחום. תתחדש, תהנה ותיסע בדרכים טובות.